אובמה. פעם הראשונה באמריקה היא אפריקאי נבחר לנשיאות העם האמריקאי הדמוקרטיה מתרגשת זו היסטוריה בוודאי ברק חוסיין אובמה נולד באי הוואי כן החלום של מרטין לותר קינג התגשם בך החלום של ג'ורג' בוש גם התגשם בך כן החלום הדמוקרטי התגשם בזכותך והחלום של כל גבר הוא אשתך ברק אובמה ברק אובמה ברוך הבא ממור אובמה ישו בבית הלבן Yes we can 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 הוא עדיין יש לו קריזמה וכלבונת חדשה וכמו שכבר אמרתי יש לו אחלה של אישה יש ברק, יש אובמה, יש עוד שם שבן לבן תגיד את האמת, מה נזכר עם החוסיין? יש לנו הרבה ציפיות ממך אובמה שתרגיע את איראן תתפוס כבר את אוסמה שבמשבר הכלכלי תתחיל כבר לטפל אבל הכי הכי חשוב תדאג לישראל ברק אובמה ברק אובמה ברוך הבא מאמר אובמה יש לו בבית הלבן אובמה ליקר כן אם אתה מקבל גם לתקווה שש מגיע פרס נובל עכשיו תוציא את החיילים מקבול ובגדד שלח אותם ישר לאחמדי ניג'ה ברק אובמה ברק אובמה ברוך הבא מאמר אובמה יש לו בבית הלבן ברק אובמה ברק אובמה ברוך הבא מאמר אובמה יש לו בבית הלבן יש לו בבית הלבן יש לו בבית הלבן יש לו בבית הלבן יש לו בבית הלבן